מה גורחפים? כאן לי הרבה שחתון חדש בערוץ, והיום מנסים ברול סטארס. והיום אני עומדת כאן את הבת הדפת של העונה החדשה, קיץ של מפלצות. ואני עומדת כאן את הבת הדפת החדש, וכמו שאתם רואים, יש ברוק. ממש בהתחלה, סקין יפה, ברוק סופר ריינג'ר. אותו אני עומד לקנות, וקדימה, בואו נתחיל. אחר אני עומד לקנות את הבטל פאס. קודם אני עומד לקנות יעלומים. ואני אעזור גם את הדברים החינמים. טוב, אני אחזור לכם אחרי שאני אקנה את היעלומים. אז כן חברים, קניתי 170 ג'מס לקנייה של הבטל פאס. וקדימה, בואו נקנה. ואני קונה את הבטל פאס, וקניתי את הבטל פאס, והוא נפתח. אז קדימה, ב-30 יש את סרד, וב-70 יש את סרד אביר מכני. אז קדימה, והוא נפתח. דבר ראשון נפתח את ברוק סופר ריינג'ר, והוא ממש יפה. קדימה, בואו נקנה. תפתח. 68 שקל. 9 בי. 12 קארל ו... 20 טיק. סבבה, לא נורא. פתחנו תפסי יעלומים חדש. יש לי 200 מתוך 200. ועוד 200. אני עומד לשחק עכשיו עם ברוק החדש שקיבלתי. אני מחפש אותו. והנה הברוק היפה. וקדימה. בוא נראה למה עוד יש לנו. שלוש משחקי בראול בול. וקדימה, בוא נתחיל. כרגע אנחנו מחפשים שחקנים. בינתיים הוא לא מוצא. טוב, אני אנסה לחפש את האינטרנט ולעד לראות מחדש. נחזור לכם שהכל בסדר. אז כן חברים, נכנס לנו. קדימה, בואו נתחיל. כמו שאתם רואים, הוא יורד דברים לפעמים רצח. אני רוצה לעשות שלוש נצחונות ושלוש... הרגו אותי, לא נורא. למי שלא יודע, יש לי ערוץ יוטיוב. ואני אשמח מאוד אם תרשמו. הרגתי אותו, אבל לא הרג אותי. לא לשכוח את ההדבסה ובלייק. אתם לא מבינים כמה זה עוזר לי. מה? אני אחזור לכם בסוף המשחק. אז כן חברים, כמו שאתם אומרים, יש לנו בעיית אינטרנט. לא נורא. טוב, עשו לנו. ספגנו גול, לא נורא, יש לנו 17 שניות. ונראה לי שהפסדנו. לא נורא. ברוק הזה מדהים.
בעונה הקודמת אני הסקתי גם את התפקיד של גייל וגם את גייל עצמו. כרגע אני אמשיך לשחק. אני רוצה להסתכל על להגיע למגה בוקס. והפגענו גול חברים, ואני רציתי להם את רובה והמגנים. וכן חברים, אתם בעד אינטרנט. אהבתי את הכדור. כל הכבוד, הם חצי טובים. אני לא אגיד שלא. אני רוצה לשחק את זה מחזרה ואת אינטרנט אני עם כדור ושאתם רואים, התלכתי לראות קאט לשלי ואני שוב פעם עם הכדור שגור אותי ממש הרבה בבעל הזה לא ניתן את ההזדמנות ואיף את הכדור ועשינו גול צחון אחד עושים צחון ועוד הרבה מה אני חושב שהגענו לטיר הבא? לא? עוד חמש קדימה בואו נמשיך בחנות נכון ב... כשתמכם בקוד יותר זה עוזר לו מאוד אז תכתבו אל תתמכו ביוטיובר אחר זה עוזר ליוטיוברים האלו מאוד אתם לא מבינים כמה ולא הצלחתי חברים להפקיע, אבל גם בזבזתי באותה הזדמנות עוד של דרה. והייתי בבלילות, איפי. ושמעתי להם את כל המבצע ואהבו אותי לא נורא אפס לאפס טוב, הצלחנו להוריד אותם אז רק אני אגל פוקו להם אין לי אינטרנט ונחלק לי מחדש טוב אני אחזור לכם שהכל יסתדר אז
תסתכלו חברים, הפגענו. מה שאומר שנשאר לנו עוד משחק אחד להגיע למגה בוקס. ועברנו את טיר אחד. פותחים את הפרי בוקס, 17 קוין, 8 מספרים ו-10 בי. אנחנו עכשיו צריכים להשיג עוד 75, אבל אולי להשיג גם 200. ואפילו אולי יותר. טוב, אנחנו נגד מורטיס, ריקו וטרה. סיכוי גדול מאוד לנצח. אבל בינתיים הם מובילים עלינו. לא נורא. אני אחזור לכם בסוף המשחק כדי לא לבין אתכם יותר מדי. וכן חברים, אחרי הרבה משחקים הצלחתי לנצח. והשלמתי את שתי הקווסטים להיום. ועכשיו בוא נראה, הגעתי עד טיר 3. אז קדימה, בואו נתחיל לפתוח. דבר ראשון, איפה ג'יימס. דבר שני, טבעה גדולה. כלום. דבר שלישי. ולסיום, המגה בוקס. 5, לא נורא. וכן חברים, אנחנו נמשיך לשחק עד שנעלה את ברוק לרנק 18 או 19. לא יודע, יש לי נני 9. יש פה נני, יש פה נני 5. זה זוכן מאוד. וכן חברים, אם המצדים לא ממשיכים ו... כולם יזכור, לא עושים, נשים בלייק ובסאב ויאללה ביי.